שבת שלום. בפרשתנו אנחנו נוכחים בעובדה שאלעזר, דווקא בנו של אהרון, מתבקש להתעסק עם פרה אדומה. אבל פי שלפני כן, בתחילת הפרשה, הפסוק אומר, וידבר השם אל משה ואל אהרון למור, אז היינו מצפים שהציווי הזה יפנה אכן לאהרון, אבל הוא פונה דווקא לאלעזר. דווקא אלעזר התעסק בפרשה. אז כמובן, זה מעלה מספר קושיות. האם זה לימוד לדורות? זאת אומרת שבעצם מי שהוא הסגן של הכהן גדול, הוא עלול להתעסק עם פרשת פרה אדומה. אבל אם ככה, למה אלעזר יותר מאשר איתמר? גם איתמר, בנו של אהרון, היה יכול גם הוא להתעסק עם פרה אדומה. אבל בחרו דווקא אלעזר. אז דבר ראשון, באמת, לא בכך מתעסק. למרות שגם זה אפשר להביא נימוק שהכהן הגדול הוא לא יוכל להתעסק עם פרה אדומה, בעקבות שהפרה אדומה מטמא את מי שבעצם טהור ומטהר את מי שטמא, אז לא רצוי כמובן שהכהן הגדול יטמא בגלל פרה אדומה, אז עדיף שיהיה סגן. אבל בכל זאת, יש עניין של אלעזר ולא אהרון. אז אפשר להעלות גם את התהייה, לגבי אהרון הכהן, שדווקא כאשר פרה אדומה מזכירה באופן כלשהו את אבון חטא העגל, אז לא היה רצוי שאהרון יתעסק בו, כיוון שיש איזשהו חוסר נעימות לנסות לתקן את השורש על ידי מי שצורה בוודאי באונס היה באופן איכשהו שותף בחטא העגל. עכשיו, באמת התשובה לשאלה הזאת מופיעה בכלי הקר, שהוא רואה בשמו של אלעזר כבר רמז שבעצם נותן לנו את המענה. אכן, הכלי הקר כותב אלעזר שמו שיש רמז על איזה רעל יתברך, אל התארה, וזרקתי עליכם, כמו שזה מופיע ביחזקאל, שהרי אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא, מוכן להשליך עלינו מים טהורים, לזרוק עלינו את המים הטהורים, ולכן לתאר אותנו כפי שמופיע ביחזקאל, וזרקתי עליכם מים טהורים, כאילו לעזר של האל, קרי השם אלעזר, לא עלתה להם תארה זו בלבד. עלינו בוודאי ובוודאי להיות משוכנעים שבסיידת ישמעיה אנחנו נמשיך להיטהר על מנת להביא את הגאולה השלמה. ולכן זה היה חשוב מאוד שדווקא אלעזר יתעסק עם הפרה האדומה, כי רק האמונה, הביטחון בשם, פרשת חוקה האדומה הרי זה חוק, כאשר אנחנו בהחלט משוכנעים שהשם אדון הכל, הוא יכול בהחלט לתאר אותנו ולהוביל אותנו לבשורות טובות לעמנו. שבת שלום.